שלום לכם, צופים יקרים, צופות יקרות. קוראים לי אליהו בר שלום, אני הרב הראשי בבת ים. אני שמח לדבר איתכם על יום הזיכרון של החיילים, על 70 שנה שאנחנו נמצאים פה כבר בארץ ישראל. בכל העולם, לא רק בישראל, אנשים נלחמים בשביל שיהיה להם מדינה. אנשים מוכנים למות כדי שהרבה אנשים אחרים יוכלו לחיות. זה אחד מהערכים הגדולים שיש היום בכל האנושות. טוב למות בעד ארצנו. כדי שתהיה מדינה ושלטון. גם פה, בארץ ישראל כך. אבל בארץ ישראל, בעם היהודי, זה הרבה יותר מכל שאר אומות העולם. לפני 3,760 שנה, הקדוש ברוך הוא הבטיח לסבא שלנו, לסבא הגדול שלנו, אברהם אבינו, לזרעך אתן את הארץ הזאת. הילדים שלך יקבלו את ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא קיים את ההבטחה שלו. בארץ ישראל שלטו 9 מלכים. אברהם אבינו ניצח את כולם. אברהם, יצחק ויעקב ישנו פה בארץ ישראל. אחר כך ירדו לגלות מצרים, ועלו חזרה לארץ ישראל. יהושע בן נון, הוא הכניס את העם לארץ ישראל. בארץ ישראל שלטו 31 מלכים. יהושע כבש את כולם, נלחם בכולם וניצח אותם. דוד המלך עשה עוד כיבושים, שלמה המלך, הארץ הייתה של בני ישראל. עד שלפני 1949 שנים, נחרב בית המקדש השני, והקדוש ברוך הוא הוליך את בני ישראל לגלות. העמים ששלטו פה, אומות העולם, במשך כמעט 2,000 שנה, כולם לטשו עיניים על המדינה הזאת, על הארץ הזאת. ארץ ישראל יושבת בין 3 יבשות, אסיה, אירופה ואפריקה. ארץ ישראל היא מקום מאוד מאוד חשוב. כולם ניסו להחיות את ארץ ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח, אפילו שאני מוריד אתכם לגלות, האדמה הזאת לא תאיר פנים, אלא רק לילדים שלי. הסלג'וקים, האבסים, הממלוקים, הצלבנים, הביזנטים, המצרים, הטורקים, הבריטים, כולם ניסו להפריח פה את השממה בארץ ישראל. אף אחד לא הצליח. עד שלפני 70 שנה, חזרו הילדים היהודיים של ארץ ישראל, חזרו לארץ ישראל, וכבשו אותה בניסים גדולים, ופתאום ארץ ישראל במהירות גילתה לכל העולם שהיא ארץ זבת חלב ודבש. ארץ שהפרה שלה היא המקום הראשון בתנובת החלב בכל העולם. ארץ שהפירות שלה, הפירות הכי טבעי בכל העולם. כשאנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, הנושא שלנו הוא לזרעך אתן את הארץ הזאת. מתחילת ההיסטוריה עד סוף ההיסטוריה אנחנו נמצאים בתוך תמונה גדולה. הארץ הזאת שנבראה על ידי השם יתברך, הובטחה לנו. והקדוש ברוך הוא בניסים דואג שזה יהיה שייך רק לנו. אני רוצה להגיד מילה אחת, גם על אלה שנפלו ונפטרו ומתו בשביל לכבוש את הארץ. בכל העולם מתים כדי לכבוש את הארץ. אבל בכל העולם מי שמת, מת. הדם שלו נשאר באדמה. מי שהלך לא ישוב עוד. אבל בעם היהודי זה לא כך. מי שהלך ישוב ויקום בתחיית המתים. המוות הזה הוא זמני. הנביא ישעיה פרק סמך ב' מתאר שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא עם טלית בצבע אדום. והוא שואל אותו, מדוע אדום ללבושך? טלית זה בצבע לבן. למה הטלית שלך, ריבונו של עולם, היא בצבע אדום? והקדוש ברוך הוא משיב לו, הצבע האדום הזה זה הדם של הילדים שלי. כל חלל שנפל באדמה, והדם שלו נמצא באדמה, הקדוש ברוך הוא לוקח קצת מהדם שלו ומחתים את הטלית שלו. הטלית של הקדוש ברוך הוא אדומה. יבוא יום והקדוש ברוך הוא יעשה סדר עם כל העבר ועם כל העתיד. וניקיתי דמם לא ניקיתי, והשם שוכן בציון. הקדוש ברוך הוא ינהל את כל המלחמות כשתבוא הגאולה השלמה. כל מי שנפל לא הלך לאיבוד. הדם שלו נמצא בטלית של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מרכינים ראש בפני אלה שנפלו. אנחנו שמחים מאוד
בישועה שהשם נתן לנו 70 שנה שאנחנו כבר זוכים להיות פה בארץ, ואנחנו מתפללים להשם, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. שזה יהיה מהר, אבל שזה יהיה ברחמים, שזה יהיה בשעה טובה. תודה רבה, להתראות.